יחי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעילוי ולמועד. למדנו בינתיים, הרבי התחיל לבאר את כל השליחות של אליעזר. שאליעזר, השליחות הראשונה שכתובה בתורה זה שאברהם אבינו שלח את אליעזר למצוא אישה לרבקה. והרבי אומר שצריך להגיד שאליעזר היה שליח ולא שדכן. זאת אומרת שכל המהות של אליעזר הייתה גם כן הייתה בטלה לאברהם, לא רק שבפועל הוא עשה את השליחות, אלא כל המהות שלו זה שהוא היה בטל לאברהם אבינו, הוא היה שליח של אברהם. וזה אנחנו הרב לומד את זה וזה שאנחנו רואים שאברהם אבינו נתן שטר מתנה לאליעזר. לכאורה לא אברהם אבינו נתן שטר מתנה לאליעזר, והרי אסור לבזבז יותר מדי, מה אם להשאיר קצת לעצמך? אלא מה היא שאברהם אבינו, הניסויים האלה זה לא ניסויים פרטיים, הניסויים של יצחק ורבקה הם ניסויים כלליים של כלל ישראל, שהם מבטאים את, את, את כל עם ישראל. אז לכן אברהם אבינו בהיותו היהודי הראשון, אז הוא בשביל העניין הזה שמבטא את כל המהות של עם ישראל, הוא נתן את כל אשר לו. בעוד דבר הרי מסביר את זה על פי פנימיות העניינים, זאת אומרת מה העניין של הניסויים של יצחק ורבקה. עד עכשיו הסברנו בפשטות שפשוט הניסויים של יצחק ורבקה הם היו הראשונים, יצחק ורבקה, היהודים הראשונים שהתחתנו, אז מילא זה פועל על כל ההמשך של העם היהודי. ועוד וב, הביאור בזה בפנימיות העניינים. בליקוטי תורה בסופו פרשת ברכה לבאר כבוד תקשורת אדמור הזקן, שנישואי יצחק ורבקה הם עניין הכי כללי בתורה, ובכל סדר ההשתלשלות המשקף את כללות עבודת האדם, ייחוד מה, יצחק ובן רבקה. שזהו הייחוד של הנשמה, מה והגוף בן של כל יהודים. על שלמות הייחוד והנישואים בין ישראל כנשמות וגופים להקדוש ברוך הוא, ישראל וקודשו בריך הוא כול אחת, כפי שזה יהיה בגאולה אמיתית והשלמה, לאחר ההתחלה בזה בירוסין בשעת מתן תורה. הייחוד, הרי הוא מסביר שהייחוד, הנישואים של יצחק ורבקה זה העניין של ייחוד מהו בן. מהו בן זה, כן, יש שם הוויה, אז תלוי אם אנחנו עושים אותו במילוי א' או שאנחנו עושים אותו במילוי ה', אז זה יוצא 45 או 52, שבחסידס מוסבר שבדרך כלל מה זה המשפיע ובן זה המקבל. מה זה האלוקות ובן זה הגשמיות, שהאלוקות חודרת בתוך הגשמיות. אז גם פה יש את יצחק שהוא מה? יצחק הבן של אברהם אבינו היהודי, ויש את רבקה שהיא בן, שהיא הייתה אצל הגויים. אז השלמות של, של, של נישואים של יצחק ורבקה זה ייחוד מה ובן, וייחוד מה ובן זה בעצם כל אחרי בקורא לזה שלמות, כאילו זה כל כללות עבודת האדם זה לעשות ייחוד מה ובן, לאחד את האלוקות עם הגשמיות עד השלמות שיהיה בזה, שזה הייחוד של הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל, שהקדוש ברוך הוא זה המה ובני ישראל זה הבן, וזה מתחבר ביחד. אז זה התחיל במתן תורה, מתן תורה זה היה אירוסים, עד שלמות הנישואים של הקדוש ברוך הוא בכנסת ישראל, מהו בן? שזה יהיה בגאולה. הרי שבזה, שבעבודה של ייחוד מהו בן, מתבטא כללות עבודת אדם בקיום התורה ומצוות בעולם הזה הגשמי. הייחוד של מהו בן. החידוש של מתן תורה, שאז הייחוד של מהו בן התחיל, מה היה החידוש של מתן תורה? מתבטא בזה שאז התבטלה הגזרה שהפרידה בין עליונים ותחתונים, רוחניות וגשמיות, מהו בן? ואז ניתן הכוח לחבר ולאחד גשמיות ורוחניות, שהגוף הגשמי והדבר הגשמי יעשה קדוש עד לחפצה של קדושה. אז זה התחיל במתן תורה. ושלמות ייחוד זה של מהו בן בתכלית השלמות והגילוי יהיה בגאולה האמיתית והשלמה. ועד הרבה אז יהיה נקבה תסובב גבר כדי לקמן סעיף ת'. בגאולה יהיה את ה... לא סתם שייחוד מהו בן שהמשפיע מתחבר עם המקבל, אלא שיהיה שהנקבה תסובב גבר, המעלה של המה אפילו לגבי המעלה של הנקבה של הבן אפילו לגבי המה. על פי זה מבהר בליקודי תורה מדוע התורה מעריכה אודות שליחות אליעזר, עד שפרשה של אליעזר כפולה, אליעזר כפולה בתורה, שכן זה היה עניין שליחות אליעזר לברר ולהמשיך ייחוד זה של יצחק ורבקה מהו בן, זה הביא להמשיך בחינת הייחוד ממש שהוא בחינת נישואים ופנימיות. לכן גם השליחות של אליעזר היא כפולה בתורה, פעם אחת התורה מספרת את המעשה, ואז אחר כך שאליעזר מספר לבתואל מספרים מחדש את כל הסיפור. למה? כי העניין הזה של ייחוד מהו בן זה העניין הכי כללי, הכי עיקרי, אז לכן כותבים את זה פעמיים, להמשיך בחינת הייחוד ממש.
אומרת, כן, הנקודה הכללית של עבודת היהודי בעולם זה ייחוד מאובן. אז ממילא, זה הדבר הכי חשוב, אז כותבים את זה פעמיים, וכן, וממילא, כמו שאני אגיד עוד מעט, אז לכן גם אברהם אבינו נתן את כל אשר לו לעניין הזה, כי זה העניין הכי כללי, הכי עיקרי של כל מעבודת היהודי. רואו בפשטות, רבקה הייתה מצויה בפדן ארם בחוץ לארץ אצל בתואל הארמי ולבן הארמי, כשושנה בנכוחים, שזה בחינת בן. ושליחותו של אליעזר התבטא בכך שעליו להוציאה משם ולהביאה להיות אישה ליצחק, עולה תמימה, בחינת מה, באופן שראיו לבשר אחד, מה הוא בן, שיבנו בית בישראל בעולם הזה הגשמי, כאשר התכלית היא להוליד תולדות כפשוטם וגם תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים, שמהם באים כל ישראל לצוף כל הדורות. ועל פי זה מובן שהשליחות של אליעזר, השליחות הראשונה הכתובה בתורה, נתנה את הכוח לפעול את העבודה של ייחוד מה הוא בן בעבודת השם, החל במתן תורה. ומשאז, כמו שאמרנו, התחיל העניין של ייחוד מאובן, התבטלה הגזרה, ומשם זה נמשך בכל הזמנים ובכל המקומות עד השלמות בזה בגאולה האמיתית והשלמה. ויש לומר שהשליחות הכללית של אליעזר מרומזת גם במה שאמר עבד אברהם אנוכי. ידוע שבאברהם החלה ההכנה למתן תורה, וזהו הרמז בעבד אברהם אנוכי, שביותו עבד אברהם יש לאליעזר הכוח לפעול את הייחוד של מאובן, ישראל יצחק ורבקה, גם ועיקר כהכנה לתעבדות את האלוקים על ההר הזה, והגילוי של אנוכי השם לוקח במתן תורה. כשאליעזר הגיע לבתואל, אז דבר ראשון הוא אומר, אני עבד אברהם. והרי מה הוא בא להגיד להם, אני עבד אברהם? אז אני, כל המהות שלי זה שאני העבד של אברהם. מה העניין של אברהם? אברהם הוא התחיל את מתן תורה, הוא היה... ההכנה למתן תורה התחיל אצל אברהם אבינו. וזה מה שאליעזר, הוא מגיע לבתואל, הוא מגיע ואומר, אני עבד אברהם. אני באתי לעשות מה שהתפקיד של אברהם. התפקיד של אברהם זה להתחיל את העניין של מתן תורה, שמה העניין של מתן תורה? לבטל את הגזרה של עליונים ותחתונים, שזה ליחוד מאובן. אני עבד אברהם, אני כל מה שבאתי לעשות זה לפעול את העניין של ליחוד מאובן. את הגילוי של אנוכי השם לוקח שם מתן תורה. אומר הרב, אבל עדיין צריך הסברה. אז הבנו שהשליחות... גם במילים עצמם. כן, כן. יש פה גם בעניין, עבד אברהם. אוקיי, זה שמשתמש במילים עבד אברהם זה דווקא תעבדון, נכון. אבל עדיין צריך הסברה. על פי האמור שהאריכות בתורה בעניין נישואי יצחק ורבקה, היא משום שנישואיהם מבטאים את העניין הכללי של ייחוד מאובן, הייתה צריכה להיות עיקר האריכות בעצם השידוך של יצחק ורבקה, של אליעזר פעל, לא בשליחותו ובפעולתו של אליעזר, כהכנה לייחוד מאובן. מדוע מעריכה התורה בשליחות עצמה, איך שאברהם השביעו וציווהו עם כל הפרטים, את כל הפרטים לאן ילך, וכיצד אליעזר קיים את שליחותו בפועל. אם מה שאנחנו מחפשים, אם העיקר המכוון בנישואים זה הנישואים שהם ייחוד מאובן, אז מה משנה לי כל העריכות? הרי איפה שהתורה מעריכה, זה לא בסיפור החתונה של יצחק ורבקה. היא מעריכה בסיפור של אליעזר, שאברהם ציווה אותו לעשות ככה, והוא הלך עם הסימן, וזה התורה כותבת פעמיים. אם הנקודה זה ייחוד מאובן, אז מה מיוחד בשליחות של אליעזר? מראה ומזה גוף המובן ששליחותו של אליעזר נוגעת לעצם העניין של ייחוד מאובן שהוא פעל. ויש לומר אחד הביאורים בזה, ועל פי זה יובן הטעם הפנימי מדוע אליעזר היה דווקא שליח ולא שדכן, שכן כדי לפעול את העבודה וההמשכה של ייחוד מאובן צריך להיות כך גם אצל האדם שפועל זאת, שיהיה מציאות בפני עצמו בן, ומציאות זאת תתבטל ותתאחד עם המשלח, מה? שזהו עניינו של שליח דווקא. בשביל לפעול את הייחוד מאובן, עצם בשביל, הרי אנחנו מחפשים לענות למה מעריכים בשליחות ולא בחתונה. אני אומר, כי השליחות היא, כדי לפעול, היא פרט עיקרי ביותר בייחוד מאובן. זאת אומרת, אם כדי שהעליון יתאחד לגמרי עם התחתון, צריך שגם מי שפועל את החיבור של העליון והתחתון יהיה מורכב גם כן מעליון ותחתון. ובלי זה, אז לא יכול להיות חיבור של עליון ותחתון. זאת אומרת, אם אליעזר לא היה שליח, אז אי אפשר היה לפעול את ייחוד מאובן בשלמות. דווקא בגלל שאליעזר היה שליח, שהוא בעצמו מחבר את העליון עם התחתון, אז דווקא לכן הוא יכל לפעול את הייחוד מאובן. ולכן מדגישה התורה דווקא את השליחות של אליעזר, כי השליחות של אליעזר היא בעצם, היא הנקודה שפעלה את החיבור של ייחוד מאובן, שהיה מישהו באמצע.
עכשיו, למה שליח יש לו את החיבור של ייחוד מאובן? זה אומר שליח מורכב משתי עניינים הפוכים. א', עליו להיות מציאות נפרדת מהמשלח, ברדת בפני עצמו. כן, אם הוא שותה, אם הוא אין לו, אם הוא לא בן אדם בפני עצמו, הוא לא יכול להיות שליח. מצד שני, עליו להיות בטל המשלח, להכיר שהוא שליח שלו, ולא לשנות מרצון ודעת המשלח. אם הוא משנה מדעת המשלח, הוא חדל להיות שליח, עד שהוא יודע שהוא הולך למלא את השליחות בכוח זה שהמשלח מינה הוא לשליח, ושכחו שאדם כמותו עד כמותו ממש. וזהו התוכן של ייחוד מאובן. הנשמה מה של יהודי מאוחדת בגלוי עם הקדוש ברוך הוא. נשמה שנתת בי תאוראי עד שהיא חלק אלוקה ממעל. זאת אומרת, כמו שליח שהוא מאוחד לגמרי עם המשלח. השליחות של יהודי, שכל השליחות היא על ידי שהקדוש ברוך הוא שלח למטה את נשמתו בגוף הגשמי בעולם גשמי. בן, אתה בראתה, אתה יצרתה, אתה הפכתה. אז הקדוש ברוך הוא שלח אותו כל העולם. מה הוא שלח אותו לעשות? כשהוא יפעל את הייחוד של מה הוא בן, של נשמתו עם גופה גשמי, שגם כפי שהנשמה נמצאת בגוף, שמצד עצמו בגלוי זו מציאות ויש בפני עצמו, העניין הראשון של שליח. אז גם בגוף יאיר בו אור הנשמה והגוף יתבטל לנשמה. שים נפשם עיקר וגופם תפל. עד שהגוף והנשמה יתאחדו על ידי עבודה וקיום התורה והמצוות, שהם דווקא בדברים גשמיים להמשיך ולגלות את אור הקדושה וגשמיות העולם. כך שבכל עניין שיהודי עושה תהיה ניכר את ההתאחדות של נשמתו וגופו, מה הוא בעל עם הקדוש ברוך הוא, שלוחו של אדם העליון כמותו, עד כמותו ממש העניין השני בשליח. ולכן היה אליעזר בגדר שליח דווקא, כדי לפעול את נישואי יצחק ורבקה. שכן אצל שליח יש שלמות של ייחוד מאובן, שהמציאות שלו נעשית כמו אותו דם משלח, מה שאין כן שדחן. אז ממילא הרבה חייבים להגיד שאליעזר היה שליח דווקא, כי שליח, כל המהות שלו זה שהוא מאחד מאובן. שליח הוא מצד אחד בטל המשלח, מצד שני הוא צריך להיות בן אדם מציאות בפני עצמו. זאת אומרת, הוא בטל לאברהם, ובכל אופן, כן, אליעזר, הוא היה בטל לאברהם, מצד שני היה לו מציאות בפני עצמו. כמו לכאורה אפשר לראות שהוא היה לו מציאות בפני עצמו גם זה שהוא היה צריך לעשות סימן, הוא היה צריך לחפש, אברהם לא ציווה אותו לגמרי. לכאורה זה גם פרט שמלמד אותנו שהוא צריך גם כן לבד, עוד פרט בשליחות. אז ודווקא שזה היה במציאות כזאת, שמצד אחד הוא בטל, מצד שני הוא לבד, דווקא לכן הוא זה שפעל את הייחוד, דווקא לכן ודווקא רק ככה אפשר לפעול את הייחוד של מה הוא בן, הייחוד של הנשמה ביחד עם הגוף, שזה כל העבודה של יהודי. על פי זה מובן גם כן, מדוע נתן אברהם כל אשר לו למילוי שליחות זו, נישואי יצחק ורבקה, שכן הייחוד של מה הוא בן, ששלמותו תהיה בגאולה אמיתית והשלמה, חובק את כל העניינים של כל סדר ההשתלשלות וכל התורה ומצוותיה וכולו. כך שאין שום דבר חוץ ממנו. לכן נתן אברהם לפני כן כל אשר לו, בפרט שגם הכוח לפעול את ייחוד מה הוא בן, כפי שנתגלה במתן תורה, בא מאברהם. לכן גם כן מובן שאברהם אבינו נתן את כל מה שיש לו, והשליחות הזאת, למה? כי העניין הזה של... כי השליחות הזאת מבטא את ייחוד מאובן, ושמדברים על ייחוד מאובן, אז הכל נמצא בייחוד מאובן, כל העניינים. אז אחרי אברהם אבינו נתן את כל מה שיש לו, כי אין שום דבר שהוא מחוץ לעניין של ייחוד מאובן. בואו נקרא בזזות גם את עוד חטא. על פי זה יש לומר ביאור על דבר פלא. הביאור בחסידות בספרי היסוד של תורה ועל פה של החסידות תורה ובליקודי תורה בפרשת אליעזר ונישואי יצחק ורבקה אינו מופיע במקומו בתורה אור בפרשת חיי שרה, אלא דווקא בליקודי תורה ובסופו בפרשת ברכה, שזה סוף הדרושים על חמישה חומשי תורה, ואחר כך באים הדרושים על שיר השירים כעניין בפני עצמו בחמישה חומשי תורה. זאת אומרת שמה שמסיים את חמישה חומשי תורה זה הדרוש הזה על פרשת אליעזר ונישואי יצחק ורבקה. אבל לכאורה, כן, זה לא מובן, הרי בתורה זה מסופר בפרשות חיי שרה, אז למה אתה כותב לי את זה בסוף? הרי, ויש לומר שבזה גם מרומז שהשליחות של אליעזר לפעול את נישואי יצחק ורבקה, ייחוד מאובן, ושלמותו בגאולה, היא השלמות והתכלית של כל ענייני עבודה. לפיכך נתבהר עניין זה, וסוף וסיום השלמות של תורה אור וליקוטי תורה. ואחר כך באים לדרושים של שיר השירים, שתוכלו שלמות הנישואים והייחוד של ישראל כנשמות בגופים, עם הקדוש ברוך הוא השלמות של ייחוד מאובן, כשזה יהיה בגאולה האמיתית והשלמה. ולהוסיף, שבתחילת ספר ליקוטי תורה, פרשת ויקרא, שמשם מתחילים הדרושים בליקוטי תורה לסדר הפרשיות של ספר שלם, ספר ויקרא, ושאין כאן לפני זה יש דרושים רק לשתי פרשות בספר שמות, פרשת בשלח ופרשת בקודי, אז במילא זה לא נחשב. אז התחילה של ספר ליקוטי תורה, איפה שמתחיל פרשת ויקרא, אז מה מבואר? נתבהר עניין השליחות למעלה, שכל אחד מישראל הוא שלוחו של אדם העליון כמותו, שהקדוש ברוך הוא שלחו להיות נשמה למטה בגוף, כדי שתפעל את שליחותה בעולם. אז ממילא יוצא
כן, בהתחלת הלכות התורה המבואר, השליחות, ובסיום לכות התורה המבואר, איחוד מאובן. יש לומר שבזה שדבר זה נתבהר בהתחלת הלכות התורה, כלומר שזה ההתחלה של עבודת האדם, הידיעה שהיא שלוחו של האדם העליון. ובסיום הלכות התורה נתבהר עוד את השלמות של העבודה, איחוד מאובן, כהכנה לניסויים של העתיד לבוא. ואת בתחילת הלכות התורה הוא מביא את... בכלל כן, על עבודת האדם, מה הכוח לעבודת האדם, אז שתדע שאתה שליח שלוחו של הקדוש ברוך הוא. ובסיום הלכות התורה, הדבר האחרון, הוא מביא את השלמות, שזה איחוד מאובן, השלמות, החיבור, השלמות של עבודת השליחות, כן, החיבור של הקדוש ברוך הוא בארץ ישראל. אז רק, הרב יוצא, כן, על כל המבנה שמובא באמצע השיחה, על אליעזר, שאליעזר היה השליח של אברהם. אז בעצם הרב אומר, הרב מביא פה מהלך, שחייבים להגיד שאליעזר היה שליח, וחייבים להגיד שליח כזה שבטל המשלח, ודווקא זה שהוא היה שליח, ששליח הוא זה שמחבר, שבתוכו מחבר את אלמנט התחתונים, דווקא זה הוא יכול לפעול את השליחות של איחוד מאובן, שלחבר את הנשמה ביחד עם הגוף. ולכן כל האריכות בתורה מסופרת דווקא אצל אליעזר, כדי להגיד לנו שאת האיחוד מאובן פועלים על ידי שבשליח עצמו יש את הדבר הזה של איחוד מאובן. בהמשך הרב מביא איך זה קשור גם כן למשיח ולעבודת השליחות שלנו עכשיו. חי עדינינו רואים רבינו מלך המשיח לילום ועד. חי עדינינו רואים רבינו מלך המשיח לילום ועד. חי עדינינו רואים רבינו.